אז מה קורה חברים, פה תומר בסרטון חדש, והיום אני בסרטון של טים פורטרס, והיום אני חונק את תומר! מפת מיינקראפט! אנחנו במפת מיינקראפט! אז כן, אנחנו במפת מיינקראפט. בפעם ראשונה, זה שגה בשביל... רגע. לא צריך את זה. זה צריך, זה אחד אחרת, תאמין לי. איזה כיף, אפשר להיות פה. תומר, זה מצ'טה אחרת. חבל לך. אוקיי, בוא נהרוג פה סתם מישהו לכיף. אנחנו קוראים לו אדומים. דוז! אוקיי, עכשיו טוב. בא לראות את זה. אוקיי, עכשיו תרים ביחד. מה זה? הנה על העולם. עובד? טוב, רגע נחליש לכם. אפשר לא ישמעו בכל מקרה. וואו, תקשיב, אתה צלפן מטומטם. לא הבנתי. לא מבין כלום. טוב, ואחרי התור הזה יהיה טורטורי. אחרי טורטורי. רגע, תיכנס לפה שנייה לדבר הזה. מה זה נותן? להיכנס לשם, להיכנס לדבר הוורוד הזה. מה זה נותן? מה קורה לך? די כבר, תיכנס לשם. כך. תאכל. תמצוץ, תזלול. למה כולם עליי? בום. למה כולם עליי? תאכל, תמצוץ, תשתה. תמצוץ. what the fuck, יובל. זה לא עובד טוב. יואו, תמפח. עשית את הרובה הזה של הזה. הוא היה רובה על הרצפה, אז יכולתי להרים אותו. איך מחליפים נשקים? אתה רוצה להחליף לנשק? אין לך עוד נשק. יש לי, אפשר להחליף נשקים. הנה, זה מצ'טה אחרת, זה לא מצ'טה שיש לך. אכפת לי? כן. לא! מצ'טה חזקה. וואו, דה פאק, איך אני חוזר? בוא, אני אראה לך איך. רגע, אל תיגע לי. אני אראה לך איך. לא בוא להשתרע לי. אבל צריך לעשות בשביל זה פרקור. את הפרקור הזה? כן. הוא אוהב שם גסט. תנסה לראות עליה, על הדבר הזה. זה לא. זה לא משנה. אז מה אני אמור לעשות? וואלה, אני אעזור לך. וואלה, כך. אוקיי, אז חברים, זה אתגר על אבא. הופה. אתגר על אבא, חברים. אתגר. what the fuck, מה הוא עושה פה הג'בר הזה? ג'בר. לא, נשבע לך הוא ג'בר הזה. אימא'לה! יש! יצאנו פה! יש! אתה כל כך שמח? לא. זה לא רובה טוב. זה כן רובה טוב. תסתכל, אתה יודע כמה הוא מוריד? מקסימום 8 חיים. מתוך לפחות 200. לך יש יחסי קצת. זה מצ'טה גרוע. אתה הורג, אתה צריך לכוון על מישהו ככה. בדיוק. הם עושים בזוג. מה זה בזוג? לא יודע. אני הורג פה אנשים כשבא לי. פאק, הוא רוצה להרוג אותי. נו, תלחץ שוב על הכפתור ההוא. תלחץ שוב על... זה שגרם לך... יאללה, כפתורים! תורך ואחרי זה גומרים את הסרטון. כן. כן, שמעתם נכון. תנסה, קח כוונת. תחפש שם את האנשים. פגיעה. תראה לו לאמא.
זה לא מצחיק. זה אותי, מה זה מצחיק? זל. מי שזל זה הכי קשה לפגוע בו. וואו! היה פה איזה אחד. אבל זה לא מוריד לך חיים, אחי. מה? כשיורים עליי? אני ארד. לא, אני לא ארד. אני לא ארד. ואני אחפש את מי אני יכול לנסות להרוג. אבל אמרת שזה לא טוב ואתה משתמש בזה. אני יודע, כי מי שלא יודע להחליף נשקים לפי זמן הצורך. זמן הצורך. בום. תומר. אוקיי, אז ביי! מקווה מאוד שהייתם בגלל זה מול בלייק ותירות מול ערוץ. יאללה.